היום על מחברת אינסטלציה ללא הרס. אני רוצה לדבר איתכם היום על נושא של שורשים בביוב. איך מונעים שורש להיכנס לתוך הביוב, שהוא גורם לסתימות בתוך הקו. בואו נראה ביחד מה השורש עושה ואיך הוא עושה סתימות בתוך הקו. בואו תחייב בכיוון המסך. פה רואים את השורש הראשון. פה זה חדירה של שורש שהוא נכנס מצינור, בחיבור של צינור בין פלסטיק לבטון. אנחנו נמשיך עכשיו. אוקיי, הגענו פה לשורש שנכנס לתוך זוויות והוא גורם לנו לסתימות. מה אפשר לעשות בדבר כזה בשביל למנוע את הסתימות ומניעת חדירה של שורש בתוך הקו? אנחנו עושים את השיטה הזאת הגרמנית, שמכניסים מכשיר שהוא נקרא סמארט כבל בתוך הקו שמסתובב במהירות של 3000 סל"ד. זה ככה נראה המכשיר, הוא מסתובב במהירות מאוד מאוד חזקה. הוא בא מכסח את השורש ולאחר מכן אנחנו מנקים את הקו, מלטשים אותו, מחזירים אותו חדש בפנים איך שהוא נראה, איך שהיה מלפני, ואחר כך משתמשים בשיטה הגרמנית שמחדירים בלון בתוך הקו. איפה שיש חדירה של שורש שנכנס מחיבור, הבלון הזה נכנס בתוך הקו, הוא עושה לך תיקון פנימי לצינור, הבלון מתנפח, עטוף בסבי זכוכית ואופוקסי, הבלון נכנס בפנים, איפה שיש את החדירה של השורש, מתנפח שם. לאחר שעה אנחנו מורידים את האוויר שלו ומוציאים אותו, נמצא לך שרוול חדש בפנים לאורך של 70 סנטים, שרוול שהוא יותר חזק מהצינור. יש לנו אחריות על זה הרבה שנים, ובאמת כיף לנו לעבוד עם השיטה הזו. אחר כך נראה בסרטונים איך זה עובד, איך אנחנו מלטשים את הקו, מנקים אותו ועושים את הפאצ'ים, מה שנקרא, את השרוול. תודה.